שלום ילדים, שלום הורים. היום הייתי רוצה לספר לכם סיפור שיש מאחוריו מוסר השכל, כמו מאחורי מספר סיפורים שסיפרתי כאן. אבל קודם כל, בואו נגיד לכם ערב טוב. אני אמרתי כבר, עכשיו תורו של גולו, להגיד לכם ערב טוב. גולו. גולו. אני נורא עצוב. אני לא יכול לדבר. מה קרה, גולו? מה אתה עצוב כל כך? אני אגלה רק לך בסוד, דודו, כי אני קצת מתבייש. נו, ממי, מה קרה, דודו? אני התאהבתי. התאהבת? קודם כל, להיות מאוהב לא צריך להיות עצוב, אבל... אני סובל. גולו, אולי תגלה לי, כבר סיפרת לי שאתה מאוהב, תגלה לי במי אתה מאוהב. אל תשאל. אני מנסה לשאול, אולי בכל... אני ראיתי אתמול את הטלוויזיה, את פרפר הנחמד והתאהבתי. בפרפר נחמד? באוזה. באוזה? כן. אוזה מפרפר נחמד? היא כל כך יפה וחזקה, וזוהרת, ואני חנתי ללב מזהב. גולו, לדעתי, אם תשאל אותי, אתה שומע? מה? אוזה היא אבזה, ואתה בכלל לא אבז. למה התאהבת בה? כל אחד צריך לנסות למצוא מישהו שמתאים לו. אתה צריך למצוא לך איזה גולה יפה בשבילך. באמת? בטח. מאוזה בכלל לא מתאימה לי? לא. ובדיוק אולי בעניין הזה, אתה יודע מה? אני אספר לך סיפור שקשור לנושא הזה. טוב. על אדם, לא אדם, אלא על עכבר שהתאהב במישהי שלא מתאימה לו. אני מוכרח לשמוע את זה. טוב, אז שכב יפה, והנה הסיפור של היום. תשמור לי את הלב הזה, דודו. בסדר. זהו סיפור על עכבר. עכבר גנדרן. כן. ממש שוויצר. העכבר הזה היה מושך את השפם שלו בשמן, והיה מתלבש בחולצות תוצרת חוץ, והיה לובש שרשראות זהב, והייתה לו טבעת קטנה על האצבע. מה זה? עכבר שמאוד אהב ופינק את עצמו. הייתה לו גם משרתת פיליפינית, והיה לו מרצדס. אתה מכיר את העכבר. היה לו המון כסף. כן. והעכבר הזה אמר, לי מגיעה האישה הכי יפה, הכי חשובה והכי חזקה בעולם. הלך העכבר לחפש לעצמו את האישה הכי יפה, הכי חזקה, הכי חכמה והכי יפה בעולם. כן. עלה על הרים, ירד גאיות, חיפש, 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 ולפתע הסתכל לשמיים ואמר, אני יודע מי מתאימה לי. מי? השמש. לשמש. מה? כן, אתה מבין? הוא אמר, השמש יפה, השמש הכי חזקה, השמש הכי חכמה, בא אל השמש ואמר לה, שמש, שמש, אני רוצה להתחתן איתך. דודו, אבל הוא יכול להישרף אם הוא יתקרב אליה, ככה אמרו לי. לא, מה שהשמש אמרה לו זה, היא שאלה אותו, למה אתה רוצה להתחתן דווקא איתי? למה? ואז גולו, גולו, בלבלת אותי. ואז העכבר אמר לה, אני רוצה להתחתן איתך, שמש, כן? כי את הכי חזקה, והכי יפה, והכי חכמה. אמרה השמש, זה נכון שאני חזקה ואולי גם יפה וחשובה, אבל העננה הקטנה שמסתירה אותי מעינם של בני האדם יותר חזקה ממני. בא עכבר אל העננה ואמר לה, עננה, עננה, אני רוצה להתחתן איתך. אמרה העננה, למה איתי? אמר לה העכבר, כי את יותר יפה. חזקה מהשמש אפילו. נכון. אז אני רוצה להתחתן עם הכי חזקה, הכי חכמה והכי חשובה בעולם. נכון. העננה, את יותר חזקה מהשמש. אמרה העננה, אולי אני יותר חזקה מהשמש, אבל הרוח יותר חזקה ממני. הרוח יכולה להעיף אותי ממקום למקום. נכון, דודו. אמר העכבר, את צודקת, והלך אל הרוח. רדף העכבר אחרי הרוח. רדף אחריה על פני שדות וגאיות וימים רבים. עד שהוא התעייף. עד שהוא הגיע אל הרוח. בא אל הרוח ואמר לה, רוח, רוח, בואי תתחתני איתי. אמרה הרוח, למה אתה רוצה להתחתן איתי דווקא? אמר העכבר, אני רוצה להתחתן איתך, כי את יותר חזקה מהעננה, שהיא יותר חזקה מהשמש. ואני רוצה להתחתן עם הכי חזקה, הכי יפה, הכי חשובה בעולם. אמרה הרוח, אולי אני יותר חזקה מהעננה, שהיא יותר חזקה מהשמש. אבל אתה יודע, עכבר קטן? מה? על יד הבית שלך, ככה אמרה לו הרוח, יש חומה. והחומה הזאת עוצרת אותי לפעמים.
החומה הזאת יותר חזקה ויותר חשובה ממני. איזה חזר העכבר הביתה עד שהגיע אל החומה שליד ביתו. בא אל החומה ואמר לה, חומה חומה, אני רוצה להתחתן איתך. אמרה החומה, למה דווקא איתי? אמר העכבר, כי את יותר חזקה מהרוח, שיותר חזקה מהעננה, שיותר חזקה מהשמש, ואני רוצה להתחתן עם הכי חמה והכי חזקה והכי חשובה בעולם. בואי תתחתני איתי חומה. חומה. אז החומה אמרה, יכול להיות שאני באמת יותר חזקה מהרוח, שיותר חזקה מהעננה, שיותר חזקה מהשמש, אבל אתה יודע מה, העכבר? יש מישהי יותר חזקה ממני. מי? וזאת העכברה הקטנה שחופרת בי מלמטה ומנקרת בי, ועוד מעט תמוטט את כולי ותהפוך את כולי לאבק. וואו, על זה לא חשבתי בכלל. ואז הלך העכבר אל העכברה, אל השכנה שלו, שתמיד גרה על ידו, והוא רק לא שם לב אליה. ואמר לה, עכברה, עכברה, אני רוצה להתחתן איתך. ואז העכברה אמרה לו, מה? טוב, אתה מתאים לי ואני מתאימה לך. איך אחרי שהוא רץ כל כך הרבה, בסוף הוא חזר לעכברה שלו, אתה לשכנה. מבין? גולו, למה לך לחפש בתוכניות טלוויזיה אחרות? אז אני לא אוכל להתחתן עם עוזה? עוזות וכל מיני דברים שלא מתאימים לך. דודו. חפש מישהו מתאים לך, מה גול? אני לא אוכל להתחתן עם עוזה? אני חושב שכדאי לך לחפש מישהו שמתאימה לך יותר. דודו. שמור את הלב. אז אתה תמסור לדש ממני? אני אמסור לדש, ואני אגיד שהיא תמצא לה עוזו, ואתה תמצא לך גולה, וכולם יהיו שמחים. ורוצים. אוי, דודו. מה, ממי? שיקת לילה טוב. איך יכולתי לשכוח לתת לכם בושו? בושיקה. ויו. בוא, בוא. תעצום עיניים גולו. התעלפתי. עוד אחת. לילה טוב גולו. כל כך טעים. גם אתם בבית, תנו לילדים שלכם נשיקת לילה טוב. שתיים. שיהיה להם לילה טוב וחלומות פז לילדים וגם לילדים.